הקטנים והגדולים, כתבה ריקי זקן. גם הקטנים, גם הגדולים, בכל יום מגלים דברים חדשים. גם הגדולים מוצאים חברים חדשים. גם הגדולים אוהבים לשחק. גם הגדולים לא מכירים את כל החוקים של כל המשחקים. מה שלא יודעים, פשוט לומדים. גם הקטנים, גם הגדולים, בכל יום מגלים דברים חדשים. פרפרים נדירים, עפים וחולפים. פרפרים נדירים, שווים אחרים. כל פרפר מרגיש, ולכל פרפר יש בית. וכל פרפר רוצה אהבה. אין חכם כמו מי שניסה. לכל פרפר ישנו מסע. והוא אף לא אף כל יום אל תוך יום חדש. מלא ערים, מלא ערורים, מלא חששות, מלא לבטים. גם הקטנים, גם הגדולים, לומדים צעדים חדשים. כל יום עושה את כולנו יותר מרוצים, יותר חכמים, יותר שמחים. כי זה כיף ללמוד דברים חדשים.